זה, אני לא יודע. השיירה מגיעה. חבר'ה, השיירה אצלנו. חבר'ה, השיירה אצלנו. השיירה אצלנו. השיירה אצלנו. למה לא? כן, אז השיירה של עידן אלכסנדר נמצאת כאן לבסיס, הוא יפגוש את אמא שלו סוף סוף אחרי 584 ימים, תמונות מאוד מאוד מרגשות. ישי, הם עברו למשפחה כאילו? בסדר, עברו למשפחה. יש שם איזה... אינפורמציה. עברו ואז הפנו לוורדן.